לראות איך עושים יותר פעילויות הפגה. אפשר ללמד פחות פרקים בתנ"ך ולתת יותר מקום להיבט החברתי, לאסוף מחדש את הילדים. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לאפשר להם לסגל מחדש את הרגלי הלמידה. זאת הזדמנות אגב לומר בסוגריים שאפשר לסגל הרגלי למידה חדשים, אפשר להתחיל ללמד בשיטות אחרות, לתת יותר מקום לצדדים החברתיים, לאפשר יותר פעילויות הפגה, לעשות את הדברים בנחת.